חברים יקרים, זה היה הסיבוב הראשון, מאיר ניצח בו, ועכשיו הגיע הזמן הסיבוב השני. רוי נגד מאיר. הסיבוב יוצא לדרך, ורוי תוקף כעת. מאיר עומד בהגנה. והנה מאיר מאכיל אותם איתו עם מכות רצח. איזה יופי של מכות. רוי יוכל מכות עם מאיר. רוי יתחיל לאבד את ההכרה. איזה סיבוב יפה, מאיר סיבב אותו כאן. ממש מנתקת. האם רוי חנה? האם רוי יפסיד את הכבוד שלו? רוי כנראה לא למד למות. רוי נתפס, האם יש לו דרך לצאת מזה? מנסה להתרומם. מאיר, מנסה להשכיב אותו עליי. לא יצליח, כעת מאיר משכיח את רוי. רוי אוכל את המכות ואין לו מה לעשות. איפה הוא מנצח? הוא עוד לא מה נכנע. הוא עוד לא מה נכנע. מאיר מאכיל את רוי מכות. מי היה מאמין שמאיר חנין מתפוצץ גיבור כמו רוי? גיבור גדול, אבל חלש נגד מאיר. זה מראה לנו שגם גיבורים יכולים ליפול אצל הכי חנונים שנראים לנו. ובהחלט מאיר ממשיך להכות את רוי מכות קשות. מאיר מכה, מה זה לא רוצה? אוי, איזה מכות, זה עכשיו הגיע הזמן שרוי איתו. אי אפשר לפרוש, אי אפשר לפרוש. אוי, איזה מכה מאיר אוכל. אי אפשר לפרוש, זה קרב. אם אתה פורש את זה אחד אחד, היה סיבוב שלישי. ומאיר ממשיך לאכול, מאיר עוד לא מגיב, אין דבר כזה, מאיר ממשיך. תן לו, תן לו. מאיר אוכל את המכות, והוא לא יזכה. הקרב ממשיך רוי, אין לו את הזכות לפרוש. רק אחרי הקרב הראשון יש לו זכות לפרוש. הוא פורש ורוי מנצח. יש לנו עוד סיבוב חברים יקרים. והנה זריקת כיסא של רוי. עכשיו סיבוב שלישי, צריך לצאת לדרך. סיבוב שלישי, הוא לא ישתה. הוא נרגע, סיבוב שלישי. אני לא רוצה. אתה נפרע, פורש? אני לא פורש. הוא פורש. אתה יכול, אתה פורש? הוא לא ייתן מכות כאלה, הוא לא ייתן מכות כאלה, זה קרב רגיל. אוקיי. רוי, אתה המנצח שלנו ואתה זוכה בקוקוס החסינות. בבקשה, אתה נשאר עוד יום אחד במרפסת. תרים את היד שנראה אותך. כן. רוי המנצח, מאיר המון. בהחלט. והיא סתום את הפה ועכשיו יתפתח כאן אותך. אמר ההורים שלך. קילל. רוי אמר סבא שלך רוי. תן לו מכות, תן לו מכות.